כשמדובר באקשן. הרפתקה. וגישה ייחודית, סנופי הוא הכלב הכי בעולם, והוא היחיד שיכול לגרום לצ'רלי בראון אהבתי אותו! לנצח. הפעם הכל יהיה אחרת. הילדה החדשה הזאת כאן! וואו, היא יפה. היא לא כזאת יפה. היא הסתכלה עליי. אני לא מאמין שאנחנו הולכים לדבר. אם יש מישהו שאתה רוצה שיהיה לידך ברגע כזה, זה כלבך הנאמן. השנה. אני הולך לשנות את מי שאני ולהפוך למנצח. תחלמו בגדול. צ'רלי בראון? סנופי, מה הייתי עושה בלי חבר טוב כמוך? צ'רלי בראון. סנופי. היא אוהבת לרקוד. סנופי וצ'רלי בראון, פינאץ הסרט. כלב אוהב אותך כמו שאתה. זה נחמד שאתה יכול לדבר עם מישהו. בקרוב, בתלת ממד.